אם שקר ואמת, אתה חי ואתה מת. היי אנשים, וכאן איתכם שוב רוני, תולעת ספרים. ורוניה! וידוי קטן, רציתי לעשות סקירה על השמעת הכוכבים של ג'ון גרין. באמת שרציתי, אבל אז קראתי ספר מדהים ופשוט היה חבל לא לזכור אותו. במיוחד עכשיו, שאני עוד מתרגשת ממנו והזיכרונות שלי ממנו ברורים וטריים. אז קבלו. במחיאות כפיים סוערות, את ספר השקרים. כרגיל, נתחיל מהפרטים הטכניים. את ספר השקרים כתבה טרי טרי, שמתברר שלפי האינטרנט מפורסמת מאוד. לספר השקרים יש כחרקע בלי סימוניות, 387 עמודים ומחירו 98 ש"ח. הספר יצא לאור באנגלית ב-2016, בתורגם לעברית ב-2018, על ידי הוצאת שמואל זמזון. הספר נכתב בגוף ראשון והוא מסופר מנקודת מבט של שתי נערות, שעליהן תשמעו עוד מעט, קווין ופייפר. את הספר תרגם בן ציון הרמן. ועכשיו, ללילה. קווין ופייפר הן תאומות. אך מעולם לא נפגשו. אירוע טרגי מפגיש ביניהן, ושואב אותם אל תוך כללה משפחתית המשתרעת על פני מאות שנים. תאומה אחת יכולה למשול באופל, והשנייה עשויה להחזיק בידה את המפתח לשבירת רצף הכללה. אבל כששקרים הופכים לאמת, ואמת נראית כמו שקר, למי את יכולה להאמין? זה היה התקציר של הספר שכתוב בכריכה מאחורה. אבל למה הם לא הוסיפו עוד פרטים לתקציר? כנראה שואלים אתם אותי. אז יש סיבה. אל תדאגו. זהו ספר מתח, ולכן הפרטים מתבררים אחרי זמן מה. אבל אם אתם רוצים עוד פרטים על העלילה, אני מוכנה לחלוק אתכם כמה. קווין ופייפר הן תאומות, אך מעולם לא נפגשו. אחת, פייפר גרה באחוזה גדולה ויפה בעיר המוריה. השנייה, קווין, גרה הרחק משם בתוך שממה על מעלה ההר עם סבתא. אחת, קווין דבקה באמת, והשנייה, פייפר, מעגלת פינות. אך אירוע טרגי מפגיש ביניהן. מוטימן, שתיהן באות להלווייתה ונחשו מה? מגלות אחת את השנייה. מכאן מתחיל סיפורנו. פייפר מנסה לגלות על עברה של קווין, ומנסה להוציא ממנה כל פרט מידע אפשרי על מקום מגורה ועל סבתא. וקווין? קווין פשוט נהנית לגור בבית שהוא לא בקטם עץ. טוב, וגם צריכה להתמודד עם האופל שבתוכה, והיא מנסה להבין אם כדאי לה לפתוח עם שדותיה בפייפר או לא. ועכשיו, בואו נעבור לחוויה האישית. לפני הכל, אני חייבת להגיד שזה ספר מסתורין למופת. הוא כתוב בצורה מרתקת, מעניינת, והקוראים, לפחות אני, לא יכולים להניח את הספר מהיד מרוב מתח. מהו ספר טוב בלי קצת רומנטיקה בפנים? ספר מעולה? אז כן, נחשתם נכון. בספר הזה יש רומנטיקה, כמו בכל הספרים הטובים האחרים. אז אם אתם אוהבים רומנטיקה, הנה עוד סיבה לקרוא את הספר הזה. ומי שלא אוהב, תקראו בכל מקרה. זה לא יותר מדי צ'יזי, וגם האהבה היא לא הקטע המרכזי בספר. אני חייבת לציין שהספר הזה הזכיר לי את הספר רעות מלידה, שעליו אני בהחלט אעשה סקירה מתישהו. אבל בניגוד לספר רעות מלידה, שהוא ספר ראשון תוך טרילוגיית מחשבות לבית קייל, הספר הזה הוא ספר יחיד, שזהו יתרון אדיר, כי לא צריך לחכות במתח לספרים הבאים בסדרה או לבזבז כסף עליהם. לסיכום, תקראו את הספר הזה, הוא טוב. ועכשיו, תנו לייק, תרשמו לערוץ, תפעילו את פעמון ושתפו סרטון זה עם חבריכם. נתראה בסרטון הבא, ביי!